אם היית שואל אותי לפני 30 שנה אם שאול יהיה פעם רב, היית אומר לך אם שאול רוצה, הוא יהיה. מזל טוב, מזל טוב. כיף יודע. עכשיו הבא אמר לי, מאוד שמחתי לשמוע, לא ידעתי. כן. איך קוראים לה? נהיגע. שאול תמיד היה ילד אופטימי, מן ההתחלה. כל מה שאם מלמדים אותו לזחול או להרים את הראש, תמיד זה היה בשמחה ועם חיוך. העיקרון שהנחה אותנו, קודם כל ששאול הוא אתגר, שהוא לא איזה מכה או עונש, הוא אתגר. וצריך, זה האתגר שיש לנו, ועם זה אנחנו צריכים ללכת קדימה. ותמיד הלכנו עם שאול. כשהוא רצה להשיג משהו, הלכנו איתו. מה שמעניין בשאול, שהמגבלה שלו היא רק פיזית. ומבחינת החבר, הוא היה תמיד, ככל התלמידים, גם מאוד פופולרי כחברותה. אני גבאי בבית הכנסת, ואני יכול לומר שכאשר שאול עולה לתורה, קהילת שדה אליהו עוצרת את נשמתה בגאווה. בכלל, כאשר שאול מגיע לבית הכנסת, כולנו שם, כל מי שנמצא ישר עוזר לשאול, וכל מה שצריך לעזור לו, למרות שאתה יודע, להתפלל הוא מתפלל לבד, אנחנו לא עוזרים לו להתפלל. יש לו קשרים מיוחדים עם הקדוש ברוך הוא. אחרי בית הספר התיכון, אחרי י"ב, חבר'ה הלכו לצבא, אז שאול הלך לישיבה. ולמד שם, כמה שנים למדת אז? שבע שנים. כבר בישיבה שאול התחיל לכתוב מאמרים שנוגעים לבעיות הלכתיות שיש לנכים דתיים. התברר שיש לו יכולות מיוחדות בתחום של ההלכה, בדיוני ההלכה. בגמרא הוא אחד מהשורה, אבל בהלכה דווקא יש לו יכולות מיוחדות, והוא ממש מצוין בדיוני ההלכתי. שאול לבד, הוא לומד, הוא מתמודד, והדרך שלנו זה יותר של ניהול מסע ומתן, כמו ניהול מסע ומתן של אנשים שלומדים תורה. אחד מקשה, אחד מתרץ, מציעים אפשרות כזאת, מציעים אפשרות כזאת. אני עשיתי עוד תהליך של הסמכה, שהוא התהליך הרגיל שאני עושה עם כל אלה שאני מסמיך, הסמכתי כמה תלמידים. אחת התשובות שהוא כתב דווקא נוגע מאוד לאנשים במגבלה, הוא כתב תשובה מאוד יפה בנושא של בישולי נוכרים. והאמת היא שהתשובה הזאת מאוד חשובה, ואני מנצל את החומרים בכל מיני מצבים של שעת הדחק שצריך לעבוד עם אדם נוכרי לצורך מישהו. אנו הרבה היה לנו על חנוכיה, איך מדליקים חנוכיה? האם שמישהו אחר ידליק? כן, זה דרך הקלה. כן, לבקש משליח שידליק, כן? אבל שאול רצה להדליק בעצמו. וממילא שאול, הדרך שלו היא שאפשר להדליק חשמל בתור חנוכיה, בתור נר חנוכה. אני מקווה בעזרת השם שאת הבעיה של החנוכיה פתרנו ב... או, פתר, לא פתרנו, בדרך אחרת. שעכשיו יהיה פתרון חדש לחנוכיה. אשתו זו ביתו. יום שני הגעתי לחד אוכל ארוחת צהריים, ופתאום אני רואה בדרך שם את שאול, זורח מאושר. אומר לי, עודנו, זאת המילה שאמר לי, נכון? אז הם לוקחים אותנו לצד, שקט, ושאול רוצה להגיד, אנחנו החלטנו, והוא כל כך התרגש, אז אבא שואל אותו להתחתן? כן! ינום! דייטה! מום! אגע, סוק אתה בלעיה? גם! נטע! אני לא, קשה לשמוע ממך. את רוצה לספר לי איך הכרת את שאול? הכרנו לפני חצי שנה, נכון שאול? שבעה חודשים! מאוד שמחנו, באמת שמחה גדולה, ועכשיו אנחנו צריכים לתכנן טוב את כל המהלך הזה, לבנות אותו נכון,
מגורים ופרויקט, צריך לבנות אותו, אבל בסדר, עשינו כבר פרויקטים. זה מאוד מאוד חשוב שהפוסק יהיה מסוגל לשים את עצמו במקום של השורר. בכל נושא שירות. ושירות יש לו את זה. יש לו את זה גם בהקשר של נכות וגם בכל נושא שירות. הוא מסוגל להבין את נקודת המוצא של השורר, וזה דבר מאוד מאוד קריטי לפסיקה נבונה. מדי פעם באים להתייעץ עם שאול על כל מיני דברים, ונוסיף שגם שאול מקבל הרבה שאלות באינטרנט. חלק מהמאמרים ששאול כתב והוציא ספר מבוססים על השאלות האלה. הוא מתאים להיות הפוסק של קהילה גדולה, אולי וירטואלית, דרך אינטרנט. שאול מחייב את כל העולם. אם הוא לומד תורה, אף אחד לא יכול להגיד הוא לאכול, אין לו זמן, קשה לו, אין כזה דבר. אני באמת כל הזמן לומד ממנו. כל הזמן אני לומד ממנו שאין דבר כזה. השמיים הם הגבול. באמת, כל מה שאדם רוצה יכול להגיע.